הדקדקנות של מידת. מידת היא עמותה התנדבותית שעוסקת בקידום בריאות הציבור בישראל. יש לנו אתר פייסבוק שמכיל מידע על חיסונים ועל נושאים בריאותיים נוספים. יש לנו כמה וכמה קבוצות פייסבוק, ביניהן מדברים על חיסונים וקהילת מידת. אנחנו זקוקים למתנדבים ולחברים, כי בדיוק כמו האגודה הישראלית למדע בדיונים ופנטזיה, אנחנו פועלים על דמי חבר ומתנדבים. וכנראה היתוך קר או משהו כזה, לא לגמרי ברור לי איך אנחנו מספיקים לעשות את הדברים שאנחנו מספיקים לעשות. אם בריאות הציבור חשובה לכם, אם להתווכח עם אנשים באינטרנט זה דבר שאתם נהנים לעשות ורוצים לרתום אותו למען בריאות הציבור בישראל, ואם אתם רוצים ממש לשמח אותי, היכנסו לאתר מידת או היכנסו לקבוצה שלנו, תעשו לנו לייק והפיצו את שמענו בכל מקום. אם אתם רוצים שאני אשן בלילה, אנחנו ממש ממש נשמח אם תתנדבו למידת ותעזרו לנו לתרגם סרטים, להעלות תוכן לאתר, לערוך או מדי פעם לשלוח לי מייל שאומר, דרך אגב קרן, יש לך 57 פריטים שטרם נערכו, האם את מוכנה להציץ עליהם? אז עמותת מידת. הרצאה זו ניתנת לכם גם בחסות כנס נאורות! משהו פה, בסוף, את הסוף לא עובד. אתם שומעים אותי גם כשאני מדברת ככה או רק ככה? אז אני הולכת להעביר את כל ההרצאה ככה, אוקיי, זה יהיה בוגר. שנייה, סליחה, אני מצטערת, אנחנו נעשה את זה. ככה זה בסדר? שומעים? שומעים, יופי. כנס מאורות, מוסד וקיסרות. כן, אתה יכול לנופף בסימניות, אבל יש פה את כל הסמל למעלה, אז אולי זה יהיה טיפה יותר יעיל. כנס מאורות 2016 יערך ב-29 בדצמבר בגבעת רם בירושלים, כמה מפתיע. ואנחנו נעסוק במוסדות מתפוררים, מוסדות שנוצרים, משפחה, חברה, דת. מי שאלה אותי על דת מקודם? הייתה פה, כן, דת. ומוסדות נוספים, יהיה מגניב, יהיה מדבי, זה כנס של יום אחד בירושלים, והחלק החשוב באמת הוא יום אחד אחרי יום ההולדת שלי. אז מי שלא יגיע, אני מניחה שהוא לא אוהב אותי מספיק. וכידוע, אני פולניה. אם יש לך תירוץ ממש טוב, כדאי שתמציאי את מכונת שכפול האישיות של האגודה. או שתתנדבי למידת. תתנדבו למידת, מותר לכם לא להגיע למאורות. אני נותנת אזהרת טריגר לפני שאני מעלה את התמונה הבאה. אז מי מכם שהיו בפרס גפן וראו אותי מייבבת בפינה. למה? מי אמר למה? אתה לא היית חבר של אביאל בפייסבוק. אביאל דוכטרמן. שהיה חבר מאוד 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 טוב שלי, והיה יושב בדיוק שם, מסתיר לכל מי שמאחוריו עם הכובע שלו, כי לא מספיק שהוא היה איזה 2.10 מטר, הוא גם היה צריך כובע על הראש. הוא נפטר במאי, ב-10 במאי, הוא זכה בגפן ממש עכשיו, מה שמוכיח שהגפן ניתן גם אחרי המוות. החלק החשוב באמת באביאל, שקשור להרצאה הזאת, זה שהוא תמיד התעניין בהכל. הוא היה מגיע להרצאות על מדע, הוא היה מגיע להרצאות על ספקנות, הוא היה מגיע להרצאות על ספרות, על פנטזיה, על אומנות, על מה שאתם רק יכולים לחשוב עליו. אני יודעת שחלקכם לא הכיר אותו, וזה בסדר, לא כולנו צריכים להכיר את כולם. אבל אני בטוחה שראיתם פרופים שלו בהפקות, אני בטוחה ששמעתם אותו, אני בטוחה שקראתם סיפורים שלו, יש לו סיפור גם בשנתון הקודם, וגם בהיו יהיה הנוכחי שהיה לי את העונג לכתוב איתו ביחד, עד שהוא יבריז לי. והיה נחמד. לא מתחשב כל כך, כי הייתי צריכה לעשות את כל ההגעה לבד. והדבר הנהדר הזה של הסקרנות שלא מפסיקה, זה הדבר הכי חשוב. עכשיו, הנה הנקודה. בדרך כלל אני מעבירה הרצאות ואומרת, מה שחשוב לי שתצאו מההרצאה הזאת זה אם, ואז אני נותנת איזו שורה נורא חשובה, מה שחשוב לי שתצאו מהאייקון הזה, זה שתזכרו שהדבר היחיד שמגביל את הסקרנות שלנו זה כאשר אנחנו לא שואלים שאלות. כאשר אנחנו לא אומרים, היי, אולי זה יהיה מעניין לשמוע על זה. צאו מהאייקון הזה, זה, ספציפית זה.
כשאתם זוכרים שהדרך הכי טובה לקיים את הסקרנות ואת העניין של אדם אחד שנפטר, זה על ידי זה שתהפכו להיות סקרנים ובעלי עניין כמוהו. טום טריגר. לנשום? לנשום? אפשר להמשיך? מישהו צריך תישום? הכנתי מראש. ברוכים הבאים להרצאה לשחק בנתונים. עכשיו כולם כזה אפה לפה. הגעתי לכם פתחת, אני מתנצלת. שמי קרן לעצמן, למישהו שלא יודע מה אני אומר. הייתי חברה של אביאל, אבל אני גם עושה עוד איזה שניים, שלושה דברים בחיי, ברגעים אלה ממש, כי בפעם הקודמת שלמקו לקח זמנים, לקח לי רבע שעה לפרט את כל הדברים שאני עושה. אז למדתי, ואני לא אפרט את כל הדברים שאני עושה. אני אגיד שאני המנהלת המקצועית של מידע, שעליה כבר שמעתם, אז אתם עושים כזה, כן, בטח אני יודע מה מדובר. אני גם מנהלת את כנס נאורות ב-29 בדצמבר, ואני גם רופאה מומחית באפידמיולוגיה ובריאות הציבור. מהי אפידמיולוגיה, אתם שואלים את עצמכם? ובכן, אתם בהרצאה הנכונה. זוהי הרצאה על איך אפשר לקחת מחקרים ולסובב אותם, איך לקחת נתונים ולרמות איתם, ובעיקר, מה לעזאזל אפידמיולוגים עושים? אקסלים. SPSS, דוד. הערות מהקהל שימרו לעצמכם. אם אתם שם פה, כל השאר מותר להם. ובכן, סיפורנו מתחיל עם ג'ון סנואו. לא זה, זה. ראית איך הוא מביט אליו בבוז? אני כל כך רוצה מהשקופית הזאת שחבל על הזמן. ג'ון סנואו, מישהו... אני צריכה לעצור רגע. יש מישהו שזו הפעם הראשונה שהוא בהרצאה שלי? וואו, וואו. לא, זה כיף, זה טוב. אז אני יכולה לדבר על ג'ון סנואו. כי כל השאר שלי אתכם עושים, Oh my God, אז ג'ון סנואו הוא רופא. היה רופא באמצע המאה ה-19 באנגליה, ובאמצע המאה ה-19 באנגליה התחוללה מגפת חולרה נוראית בלונדון. נוראית הכוונה עם אנשים שמתו. חולרה היא מחלה שנגרמת על ידי חיידק, הוא גורם לשלשולים והקאות, אובדן נוזלים מאוד חמור ומוות כתוצאה מהתייבשות. כל מי שלא היה בהרצאה שלי, היו פה מחלות. היפוכונדרים, זה בסדר, אני לא אעלם. עדיף על פני אנשים שמתעלפים. אוקיי, אז אחד הדברים, אז בלונדון באותה תקופה הייתה מגפת חולרה, ובאותה תקופה היה ידוע שמחלות בכלל נגרמות מדבר מאוד פשוט. מי? תגידו ביחד, כל אנשי פה, מי? מיאזמה, מאוויר רע, נכון מאוד. כמו כן, אלוהים שונא את העניים, ולכן הוא מעניש אותם על ידי מוות. אלוהים לא באמת שונא את העניים. אוקיי. ספוילר, כן. ג'ון סנואו חשב שאולי כדאי לעשות משהו אחר מאשר להניח שאוויר רע גורם למחלות, והוא הלך ועשה משהו נורא מעניין ונורא חדשני באותה תקופה. הוא הלך בית בית למקומות שבהם היו אנשים חולים, ושאל שאלות. שאל כל מיני שאלות, כמו מה מידת הנעליים שלכם, וכמה אנשים יש בבית, וכמה אנשים חולים, וכמה אנשים מתו. ואז הוא לקח וצייר מפה. רואים את המפה? זו המפה של סוהו, של אותו רוב הסוהו היום בלונדון. וכל נקודה כזאת, כל ריבוע קטן שחור, אתם רואים ריבועים שחורים כאלה בכל מיני מקומות? רואים? מאחורה רואים? כי אמרו לי שלא בטוח שרואים, רואים? עשו לי ככה, אז הכל טוב. הוא סימן כל בית לפי כמה אנשים חולים היו בו. ואחרי שהוא שם את הכל על המפה, הוא עשה שני דברים. א', המציא את האפידמיולוגיה, שזה היה נחמד. וב', שם לב שפה היו הכי הרבה חולים. עכשיו, חדי העין מביניכם יכולים לראות שפה כתוב פאמפ. רואים? אחד הדברים שהוא גילה זה שכל האנשים החולים קיבלו מים מאותו מקור מים. ואז הוא אמר, אולי שני הדברים קשורים. כאן מתפצל לו הסיפור, כמו הזקנה. הסיפור הולך כך. במציאות הוא הלך לוועדת ההיגיינה של לונדון, הציג להם את הממצאים ואמר, אני חושב שיש קשר בין משאבת המים לבין המחלה. ועדת ההיגיינה של לונדון השביתה את המשאבה, וכך הפסיקה מגפת החולרה בלונדון.
זה החלק המשעמם. החלק המעניין הוא, שזה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, אפידמיולוגים מבוגרים, מספרים את זה לאפידמיולוגים קטנים, כסיפור לפני השנה. ג'ונסנו הלך לוועדת ההיגיינה של לונדון, סיפר להם את הסיפור שלו, והם אמרו לו, מה פתאום, זרקו אותו מכל המדרגות, וזה היה נורא נחמד, כי אז הוא מיד הלך, ובמו ידיו שבר את הידית של משאבת המים, והציל את לונדון ממגפת החולרה הנוראית. המשאבה כבר לא במקום המקורי שלה, אלא הוסתה מעבר לכביש, כי בנו שם כביש, כי לונדון... אנחנו לא מדברים על דברים עצובים, אבל אתם יודעים מה אפשר לעשות עם המשאבה המשופצת? אפשר להתעלם איתה. בתמונה אני, עם חולצת פיירפליי, למי שתראה, המשאבה. ולא בתמונה, יואב עומד ואומר, את רואה מביכה אותי, תפסיקי לבזבז את המשאבה הזאת. יש סט של פילמים שלהם. מגניב, לא? ככה עושים מחקר ברגליים. אז, מה שג'ון סנו לימד אותנו, זה שכדי לדעת איך מחלה עובדת, צריך לבדוק איך היא מתפשטת. לא חייבים לדעת איך היא מועברת. לא חייבים להבין את המכניזם. מה שכן חייבים זה להפעיל את השכל הישר ולחשוב מה הנתונים אומרים לנו. אפידמיולוגיה, חקר התפשטות מגפות. So far so good? כולם איתי. למישהו יש שאלות? זה השלב לשאול. לא, לא באמת. שאלות בסוף. סליחה. אוקיי. אז בואו נדבר על מה זה אפידמיה. כאשר אתם שומעים, יש אפידמיה של X. עכשיו, לא להיבהל, זה גרף, אבל יש לו רק שני צירים וקו אחד, אוקיי? Okay? אז כל אנשי מדעי הרוח פה, לנשום עמוק, אנחנו נעבור את זה ביחד. אוקיי, okay, פה זה ציר זמן. אוקיי? Okay? אוקיי, okay, פה זה כמה מקרים יש כתוצאה מהמחלה, אוקיי? Okay? כמה שזה עולה יש יותר מקרים, כמה שזה יורד יש פחות. So far, so good. אוקיי. Okay. השלב הזה, הגלי, השלב האנדמי, זה כאשר יש מחלה בכמות שמתאימה לאזור. כלום, כן, ככה, גל. מחכים אותי בקהל, אני יכולה לראות אותך בן אדם? אוקיי. מה למשל? למשל, מלאריה באפריקה. אנחנו מצפים למספר מקרים מסוים של מלאריה באפריקה. אוקיי? Okay? יכול להיות טיפה יותר, יכול להיות טיפה פחות, אבל בגדול, צפוי שתהיה מלאריה באפריקה. התפרצות או אפידמיה, זה כאשר יש יותר מקרים מהצפוי. זה אומר שאם בכפר מסוים באפריקה צפוי שיהיו 100 מקרים בשנה ופתאום יש 1,000, זו אפידמיה. אבל בישראל, אם צפוי שיהיה 0 מקרים של מלאריה בשנה ופתאום יש 1, זה אפידמיה. או אם צפוי שיהיה 0 מקרים של חצבת בשנה, כי אנחנו מחסנים את כל הילדים בישראל מאז שנות ה-50, ואז פתאום יש 4 מקרים בגלל שמישהו אחד חזר עם 4 ילדיו הלא מחוסנים מתאילנד, ויש לנו 4 מקרים של חצבת בחדרה, זו התפרצות. מי רצה שאני אדבר על זה בגלל חסנים? אני עוד לא דיברתי על זה. אם זה 4 ילדים... לא, 4 ילדים מאותה משפחה זו עדיין אפידמיה. כל מקרה גדול מאפס, נדבר על זה אחר כך. עד כאן הכל טוב? מאמן. מחקרים אפידמיולוגיים, אתם כל כך לא ידעתם למה אתם נכנסים כשנכנסתם להרצאה, נכון? אמרתם, זו הרצאה של קרן, זה יהיה מגניב, זה יהיה כיפי, אל תדאגו, עוד מעט תהיה חידור. מחקרים אפידמיולוגיים, מחקרים נחלקים לשניים. מחקר תיאורי, אוקיי? ומחקר אנליטי. מחקר תיאורי הוא בדיוק כשמו. כלומר, כמה מקרים יש, מי חלה מתי ומאיפה זה התחיל. כל אחד יכול לעשות מחקר אפידמיולוגי תיאורי, כולל כאשר הוא חי ב-1856 בלונדון, לא יודע איך הוא עובר את החולרה ועדיין לא יודע מה זה אפידמיולוגיה. הוא היה רופא והיה לו שם מעולי. אוקיי? מחקר אנליטי זה השלב שבו לוקחים את כל המידע מהמחקרים התיאוריים ומנסים להבין מה גורמי הסיכון שגורמים למחלה. עכשיו נראה שתי דוגמאות מאוד מפורסמות של מחקרים תיאוריים. ואתם תגידו לי,
מהי המחלה? ייי, לא. אם ראיתם את השקף הזה בהרצאה קודמת, אל תצעקו את זה מיד, אוקיי? תחכו שאלה שזו ההרצאה הראשונה שלהם יביחו את עצמם ואז תתנסו עליהם. אוקיי? סבבה. אוקיי. יוני 1981, עכשיו אני רואה את כל אלה שעושים, אני יודע מה זה. יוני 1981, ה-MMWR, העיתון של המרכז לבקרת מחלות באטלנטה, דיווח על 5 מקרים של דלקת ריאות נורא מוזרה. מה זאת אומרת מוזרה? הכירו אותה, ידעו שזו מחלה שקיימת, דלקת הריאות הספציפית הזאת הייתה מחלה ידועה, אבל היא הכתה אך ורק אנשים מדוכאי חיסון בצורה מטורפת. פתאום 5 אנשים צעירים ובריאים, שכל קשר ביניהם היה מאוד מקרי, הם טיילו בכל מיני מקומות בעולם, זה הדבר היחיד שהיה מחיבר ביניהם, חלו כולם ומתו מאותה מחלה. אוקיי, תוציאו את זה, מה זה? איידס. תודה רבה. מה שמאוד יפה, אני יודעת שם. כן, כן, צדקת. אז לא קראו לזה בשום שם. אז לא קראו לזה בשום שם. זה הדיווח הראשון, ever, לא היה לזה שום שם. הנחת העבודה שלהם זה שהם כולם, זה היה קשור איכשהו אולי לאיזשהו וירוס מקרי שהיה להם בדם שאותו כן ידעו לזהות. HIV, הווירוס שגורם לאיידס, לא ידעו לזהות אז. כי אתם יודעים, זו הפעם הראשונה שגילו אותו, אז לא ידעו לזהות. הדבר המעניין הוא המשפטים הראשונים. המשפטים הראשונים הם מתארים בדיוק מי חולה, כן? אתם יכולים, אלה שקוראים אנגלית, יכולים לראות בדיוק מי היה חולה פה. הם הובחנו בלוס אנג'לס, 5 מהם, 2 מהם מתו, לכל 5 היה איזשהו הווירוס הזה שחשבו שהיה להם. ממש לא ידעו מה לעזאזל יש, אבל תיארו אחד לאחד בדיוק מה יש. מחקר תיאורי. מחקר תיאורי 2, מוכנים? אני יודעת שאתם תזהו את זה, מכיוון שהשם יהיה כתוב למטה. אז תנשמו, אוקיי? אוקיי. מחקר תיאורי 2. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה מפה. כיני? מפה של התקדמות מחלה, אתם יכולים לראות אותה נורא יפה, נכון? תגידו כן, שאני יודע שאתם עוקבים, יופי. וטבלה נורא גדולה. אני אספר לכם את הטבלה, אוקיי? הטבלה הזאת, התחילו לעבוד עליה ב... אוקיי, בסדר, תוציאו את זה. איזה מגפה הזאת? אבולה. מי אמר זה כאן? הנה הדלת. ואל תחזור. כן, אבולה מערב אפריקה 2014. איך היה הסיפור של האבולה? אנחנו גילינו את זה כשהיו 80 מקרים במרץ 2014 בגינאה, אוקיי? אז גינאה דיווחה, יש לנו 80 מקרים של משהו שהוא כנראה אבולה. אבל המחלה התחילה הרבה לפני. הקטע הוא שהאבולה הזאת לא נראתה כמו שאבולה אמורה להיראות. אבולה בדרך כלל גורמת לאנשים לעלות חום מאוד גבוה, להקיא, לשלשל ופחות או יותר לדמם מכל חום בגוף עד שהם מתים ביסורים נוראיים. כאילו למקרה שמישהו פה מתחיל, תתרחקו ממני. האבולה הזאת נראתה שונה. כן היה חום גבוה, כן היו הקאות, כן היו שלשולים, אבל לא היה כל כך דימום, ולכן לקח המון זמן להבין מה המחלה המוזרה הזאת. גם מתו? כולם מתו, לא לדאוג. זו מחלה מאוד מאוד כיפית. 20,000 איש חלו, 10,000 מהם מתו. כולם במערב אפריקה. אוקיי. ואז כאשר גינאה סוף סוף דיווחה על זה, ה-CDC מיד שלח, המרכז לחקר לבקרת מחלות באטלנטה בארצות הברית, מיד שלח צוות לברר מי עוד חלה, כי ידעו מי ה-80 האלה, אבל היו חייבים ללכת אחורה כדי למצוא מאיפה זה התחיל, כי אולי יש עוד ענפים של אנשים חולים שלא יודעים מהם. ה-CDC התחיל מלרכז את המקרים הכי מוקדמים שהיה אפשר לזהות, אנשים שהיו פה, במסנטה. יש שם בית חולים מאוד מאוד גדול, כגילו שהיו שם 15 אנשים שחלו ומתו מאבולה. כולם נדבקו מאותו רופא. הם הלכו ובדקו את הרופא, את התיקים של הרופא, כן, כל מה שאתם רואים פה מת. הלכו ובדקו את התיקים של הרופא. מסתבר שהרופא הזה לא נדבק פה,
במסנטל נדבק פה בגוואקדו. אני יודעת שהשם, אני עבדתי מאוד קשה להגות את השמות האלה, אז תתפעלו כשאני אומרת אותם, בסדר? אוקיי, גוואקדו. הם הלכו ובדקו איפה הוא עבד, הוא נדבק בבית החולים הכללי של גוואקדו. ואז, כן, אוקיי, לא צריך להתפעל כל פעם אחת. ואז הם הלכו ובדקו עוד אחורה וגילו שהוא נדבק מילדת שפונתה לבית החולים של גוואקדו. אז הם הלכו ובדקו מהמיילדת, והתברר שהמיילדת הזאת חיה בכפר מאוד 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 קטן, כל כך קטן שהוא לא מופיע בכלל על המפה הזאת, ושהסיבה שהיא נדבקה, היא נדבקה בגלל שאישה שהיא ילדה אותה בעבר, הזעיקה אותה כדי לטפל בה ובילדה שלה בת השלוש, ששתיהן חלו ומתו. כמובן, היא הזעיקה אותה לפני שהיא מתה. ואז כשבדקו את זה עוד יותר לעומק, התברר שגם האימא וגם הילדה נדבקו מחולה אפס, פה למעלה, ילד בן שנתיים שנדבק בדצמבר 2012. 4 חודשים לפני שהמחלה התחילה, הגיעה לרמה שאפשר בכלל לזהות אותה. חולה אפס היה כאמור ילד בן שנתיים, הוא נדבק כנראה במגע עם קוף ביער שהיה ממש ליד הכפר שלו. והוא חלה ומת, הדביק את אחותו, אמא שלו הזעיקה את המיילדת של הכפר שתעזור לה לטפל באחות, היא בעצמה חלתה ומתה, המיילדת נדבקה ממנה, פונתה לבית חולים, פונתה בעצמה, אחרי שהיא נפטרה, פינו את הגופה שלה לכפר, שם היא יצרה מוקד הדבקה חדש לגמרי, הדביקה את הרופא, הרופא הדביק את המטופלים שלו, וידה ידה ידה 20,000 מקרים ו-10,000 מקרי מוות מאוחר יותר. ברוכים הבאים לשנת 2016. הכל טוב. המחקר הזה, כל המאמר המאוד ארוך ומאוד מאוד מעניין הזה, הוא כולו אפידמיולוגיה תיאורית. דיברנו עם X, היו לו ככה וככה סימפטומים, X היה בעצם חבר של Y, Y חלה בככה וככה בתאריך הזה וזה, עד שהגיעו לחולה אפס. שזה מגניב וטירוף, שאפשר ללכת מהסוף להתחלה ולגלות איפה מגפה התחילה. כאילו, מגניב חוץ מהקטע של אנשים מתים. אנשים מתים זה לא מגניב. ילדים. אוקיי, אז הבנו מה זה מחקרי תיאורים? כן. יאי, אפשר לעבור למחקרים אנליטיים שבהזה תעסוק רוב ההרצאה. וכמו כל דבר טוב בחיים, מחקרים אנליטיים מתחילים מפירמידה. אוקיי? כולם בפאניקה היסטרית, תרגיעו, יהיה בסדר. אמרתי, יהיה בוחן. אני בטוחה שתקשיבו, יהיה טוב. אוקיי, אתם בסדר עם פירמידות? אוקיי, אנחנו עכשיו נדבר על פירמידת המחקרים, שהיא מאוד גדולה, היא כזאת, אוקיי? אז אני אלך לפי השורים. הפירמידה מחולקת לשניים, לכתום ולסגול, אוקיי? סגול זה המחקרים שבהם לוקחים שתי קבוצות ונותנים לאחת מהן טיפול ומשווים את זה לקבוצה השנייה. שמעתם על סוג המחקרים הזה? זה המחקרים של חברות תרופות עושות, זה מחקרים שעולים מלא כסף, אנחנו לא מדברים על זה, אז בואו נסתיר את זה בצורה שבה תמיד מסתירים דברים שלא רוצים לדבר עליהם בפירמידות. ונדבר רק על הכתום, שזה מה שאפידמיולוגים עושים. מחקרים תצפיתיים. אוקיי, אז נתחיל מלמטה למעלה. אני אדבר קודם על כל הרמות שאנחנו רואים, ואחרי זה ניתן דוגמה לכל רמה. אוקיי? אני מתנצלת, זה היה בתקציר, היה כתוב, יהיה פירמידות. תפתחו, תראו, טוב. מחקר אקולוגי. מחקר אקולוגי זה המחקר הכי קל והכי פשוט. הוא עובד ככה, לוקחים כל מיני נתונים, שמים אותם על גרף ורואים אם הם מתחברים לקו ישר. כידוע, בין שתי נקודות עובר קו ישר אחד, אבל בין 50 נקודות עובר הקו הישר שמוכיח מה שאתם רוצים להראות. זה מחקר מאוד גרוע, מאוד מאוד פשטני, ומאוד מאוד זול, ולכן כולם עושים אותו. אנחנו נראה כמה שימושים טובים למחקר הזה מאוחר. מחקר חתך הוא, כשמו כן הוא, לא חותכים אף אחד, לא לדאוג, אנחנו כאמור לא עושים התערבויות, אנחנו רק מסתכלים על אנשים שחותכים אותם, אבל לא במחקרי חתך. מחקר חתך הוא מחקר שבו כל פעם בודקים את האוכלוסייה ברמה שונה. אוקיי? למשל, עכשיו אני אגיד, כל הנשים בקהל לעמוד בבקשה.
נשים או מי שמגדירה את עצמה כאישה. סבבה. אוקיי, יופי. אז עכשיו אני יכולה להגיד, יש מלא נשים בקהל, אתן יכולות לשבת, כולכן מהממות להפליא. אני מקווה שלא יקרבו אתכם בכיף. אוקיי, זה מחקר חתך. אני יכולה לדווח שיש מלא נשים מהממות באייקון, כי הנה חתכתי את כולן וגילאתי. וידאתי, לא גילאתי. מסר נקרא ביקורת. לוקחים מקרה, לוקחים ביקורת. אני צריכה שני מתנדבים. מעולה. בואי תעמדי, בואו תעמוד. תעמדו פה. למשל, אני רוצה לחקור את הנושא של נשים באייקון. אז יש לי פה מקרה, היא אישה, ויש לי פה ביקורת שהוא איננו אישה. ואני יכולה להשוות ביניהם ולברר מה התקלה שגרמה לדותן לא להיות אישה. מהמחקר שלי נראה שזה זה שהוא גבוה. תודה לכם. מחקר מקרה ביקורת הוא מחקר שבו אני משווה בין אנשים שיש להם את הדבר שאני בודקת לאנשים שאין להם את הדבר שבודקת ומנסה לברר מה ההבדלים. ואחרון ודי, מחקר עוקבה. מחקר עוקבה הוא מחקר שבו אני לוקחת קבוצה של אנשים, למשל את כל המבקרים של אייקון ועוקבת אחריהם לאורך שנים ובודקת האם מישהו מהם למשל למד להשתמש בדאודורנט. ומה ההבדלים בין אלה שלמדו להשתמש בדאודורנט לאלה שלא למדו להשתמש בדאודורנט, ואחרי זה אני יכולה לתכנן כל מיני התערבויות בנושא. אוקיי, דוגמאות שלא כוללות אייקוניסטים. מכירים את המחקר הזה? כן. מישהו לא מכיר את המחקר הזה לפני שאני מדברת עליו? איך, מפלצת הספגטי המעופפת מתביישת בכם, אחד. המחקר הזה, שתבינו, שמתי את השקף על המחשב שלי, קראתי לבוס ושאלתי אותו מה זה, הוא אמר, זה מחקר אקולוגי, למה את משקיעה בכלל זמן בלקרוא אותו ויצא מהחדר בלי להסתכל? למה אני מסגעת? גרפי. ובכן, פה, אם הייתי דותן, הייתי פשוט עושה ככה והייתי מגיעה לרעב. כאן זה ממוצע הטמפרטורות הגלובלי, אוקיי? ופה זה מספר הפיראטים בעולם, אוקיי? ואנחנו יכולים לראות שככל שיש פחות ופחות פיראטים, ככה ממוצע ההתחממות הגלובלי עולה. למעשה, מה שאפשר להסיק מזה הוא שככל שיש פחות פיראטים, כך נוצרת התחממות גלובלית, נכון? לא נכון, זה קשר אקולוגי ידוע. אסור להסיק שום דבר על סיבתיות במחקרים אקולוגיים. אני מתביישת לכולכם. הדבר היחיד שאפשר להסיק ממחקרים אקולוגיים זה שהם מראים את מה שהם מראים. כלומר, אפשר להגיד שנראה שיש איזושהי קורלציה, אל תגידו קשר, זה לא ייגמר טוב. אני אביא אתכם ואני אשתמש בכם בתור דוגמה. יש איזשהו מתאם כלשהו בין טמפרטורות לבין מספר הפיראטים. לא, טמפרטורות למספר פיראטים. זהו. קשר הפוך. אז בואו נראה מחקר אקולוגי שהוא אמיתי. מחקר אקולוגי שהוא אמיתי. יש טבעונים בקהל? זו לא המלצה לטבעונות. המחקר הזה הוא מחקר אמיתי שפורסם ב-1975, שזה לפני שכולכם נולדתם, חוץ מהזקנים. כן, יש כמה שעשו עכשיו בקהל. וואל, סורי, אתם זקנים. גם אני. אבל פחות מכם. בכל אופן, ב-1975 פורסם המחקר הזה, וזה מחקר אקולוגי קלאסי. מה שהוא מראה זה, מה ממוצע צריכת השומן מן החי בכל מדינה, לעומת מה שיעור התמותה מסרטן שד. תתעלמו מהמילים מתוקנן לגיל ל-100,000, זה לא יהיה בבוחן. יש עתודאים בקהל? זה לא יהיה בבוחן. לא, לא, אתה יכול לרדת לילד, זה בסדר. אוקיי? וכל מדינה בגרף, למשל פורטו ריקו, יש כמה ממוצע צריכת השומן מן החי באותה מדינה, לעומת כמה נשים בגדול מתות מסרטן שד באותה מדינה. והדבר היחיד שאפשר לראות על הגרף הזה, זה שיש איזשהו מתאם, כך שככל שמדינה מסוימת יש יותר צריכה של שומן באותה מדינה, יש גם עלייה בתמותה מסרטן השד. למה אי אפשר להגיד שצריכת בשר גורמת לתמותה מסרטן השד? כי
כי זה לא מה שבדקו, נכון מאוד. מכיוון שאחד הדברים למשל שלא אומרים פה זה שהנשים שמתו מסרטן שד בכלל צרכו שומן מן החי. אוקיי? יכול להיות שהמדינות האלה, מה שלמעשה הביקורת הראשונה שעולה על המחקר הזה, זה שהמדינות פה הן פשוט משמעותית הרבה יותר מפותחות. סרטן שד זה מחלה של מדינות מפותחות. אנשים במדינות עניות מתים לפני שהם מספיקים לפתח סרטן שד. יש כל מיני הסברים לגרף הזה, אבל זה גרף אמיתי, מחקר אמיתי. מה לגבי יפן? מה, אתם אשכרה שואלים אותי על מחקר מ-1975 שהבאתי בתור דוגמה ללמה לא לעשות מחקרים כאלה? או לא? אני ממש אוהבת את המחקר הזה. אני ממש אוהבת אותו כי גם אנשים בלי שום השכלה, אני רוצה מישהו שהוא כאילו בוגר ספרות אקספוננציאלית במדעי הדשא. מעולה, יעל בן ישראל, קומי בבקשה. יעל בן ישראל חביבת התוכנית ויקירת הבלוג. אני מספרת לך מה אני רואה פה, ואת תגידי לי אם זה נכון או לא נכון. פה יש הרבה ממשהו, פה יש מעט ממשהו. אוקיי, יפה מאוד, מחירי הכפיים. מה אנחנו רואים פה? פה אנחנו רואים שנים משנת 1970 עד שנת 2010. תאמינו לי שזה 2010 כי פה יש עוד שופצ'יק. פשוט אתם יודעים, תקציב ממשלתי, אז לא היה איפה לכתוב 10. ופה אנחנו רואים מספר מקרים ממחלה. לא ניכנס לאיזה מחלה, אוקיי? ואנחנו רואים שפה יש מספר מסוים, אני אספר לכם שזה בגלל שאז היה משהו אחר שהרג אנשים ב-1973, אבל לא נדבר על זה. וכאן יש הרבה מקרים, ופה קרה משהו, ואז יש מעט מקרים. נכון? אפילו יעל הבינה את זה. עכשיו, הנה הקטע היפה. האנשים שפה... זה שיעור מקרים של דלקת קרום המוח כתוצאה מהמופילוס אינפלואנזה. למה את חייבת לשאול? טייפ בי, דרך אגב. האנשים שפה, הם לא האנשים שפה. אוקיי? כל עמודה כזאת, זה חתך אחר של האוכלוסייה. פה היו ככה מקרים, פה היו ככה מקרים, פה היו ככה מקרים. זה לא שפה עשינו איזשהו טיפול לכל החולים האלה. פשוט עשינו איזשהו טיפול, ופתאום אף אחד לא היה חולה. בסדר, אי אפשר להגיע לאפס במקרה הספציפי הזה. מעניין אם מישהו יכול לנחש מה הטיפול שעשו את ה-1994, אני כל כך מתבאסת שלא כתבתי את זה על הגרף, שלא פה איזשהו מידע סודי שעובר לאוכלוסייה. אוקיי, זה מחקר חתך. הדבר היחיד שאפשר להגיד על מחקר חתך זה מה שרואים. אנחנו רואים פה מקרים, פה פחות מקרים, אוקיי? אוקיי? אוקיי, אתם צריכים להגיד אוקיי, אחר כך מייצר על המופילוס אינפלואנזה טייפ בי, וזה בעייתי מאוד. אוקיי. מחקרי מקרי הביקורת הם מחקרים מגניבים, ואני לא אומרת את זה רק כי זה מאמר שיצא מהמחלקה שלי שמתעסקת בסרטן שד. מה עושים במחקר מקרי ביקורת? כמו שאמרתי, לוקחים מקרים, לוקחים ביקורת, במקרה הזה סרטן שד. לוקחים קבוצה של נשים עם סרטן שד, ובודקים מה ההבדל בין הנשים שחלו בסרטן שד, לנשים שלא חלו בסרטן שד. במאמר הספציפי הזה הראו שתרופה נגד אוסטאופורוזיס, נגד, אני מתנצלת בפני הביולוגים בקהל, אבל תרופה נגד בריחת סידן, נשים עם סרטן שד שלקחו את זה, היה להן פחות חזרה של המחלה מנשים עם סרטן שד שלא לקחו את התרופה לאוסטאופורוזיס, כשאין שום קשר בין אוסטאופורוזיס לסרטן שד. אוקיי? ואחרי זה חזרו על המחקר הזה בעוד קבוצות ועוד קבוצות חולים, גם עם חולי סרטן מעי גס וגם עם חולי סרטן ריאה, והראו שיש איזשהו קטע של התרופה הזאת, ביספוספונטים, איזשהו קטע של התרופה הזאת, שהוא כנראה מונע סרטן באיזושהי צורה נורא מוזרה. מחקר מקרי ביקורת מאפשר להסיק קצת יותר על סיבתיות. אנחנו עדיין לא יכולים להגיד שא' גרם לב', כי אנחנו לא יכולים לבדוק מה גרם למה, כי... תעמדו שנייה. לא כולכם, רק הילד ודותן, המקרה והביקורת שלי. מה קרה קודם? קודם הילד הייתה בחורה, או שקודם שאלתי אותה מה גרם לה להיות בחורה? קודם היא הייתה בחורה, נכון? מה קרה קודם לדותן? דותן קודם היה לא בחורה, או שקודם שאלתי אותו מה קרם לו להיות לא בחורה? קודם הוא היה לא בחורה, נכון? אני מתנצלת, אני אוהבת אותך מאוד. אוקיי, שבו בחזרה. במקרה ביקורת אנחנו לוקחים אנשים חולים ושואלים אותם שאלות אחורה.
מה לקחת, כמה זמן לקחת, מה זה בדיוק מה שג'ון סנו עשה, רק שבמקרים של סרטן אנחנו שואלים אותם שאלות על דברים שקרו לפני 20-30 שנה. מה שאומר, זוכרים את האוס? Everybody lies? כולם משקרים כל הזמן? גם לא במודע. אנשים חולים באופן אקטיבי ינסו להיזכר בדברים שהם חושבים שאולי גם חמו למחלה שלהם. אוקיי? בניגוד לביקורות שאתם תשאלו אותם שאלות כמו כמה פעמים את אוכלת פלפלים ביום והיא תגיד, זה אדום, נכון? ואנחנו מגיעים למחקרים האחרונים, למחקרי העוקבה. כמה אנשים פה מכירים את מחקר תסקיגי? בוז! אוקיי, עכשיו תהיו בשקט ואל תגלו לאף אחד, כי אני רוצה לראות את הפרצופים של האנשים האחרים בקהל שפעם ראשונה הם שומעים על המחקר הזה. אז מה שקרה בתסקיגי, ב-1932, בדרום ארצות הברית, היו המון מקרי אגבת. אגבת זה מחלה שיש לה כמה שלבים, כשהשלב האחרון שלה, יש לה שלב של פריחה וכל מיני דברים לא נחמדים, השלב האחרון שלה הוא דמנציה, פיגור ומוות. בתי המשוגעים היו מלאים באנשים עם דמנציה כתוצאה מאגבת. אוקיי? מחלה קטסטרופלית, 1932, כשחשבו על המחקר הזה, לא היה לה טיפול. יש פה רמז למה הולך לקרות. הרופאים אני לא עשיתי כלום! אני עולה באש? לא. אז אפשר להמשיך, אוקיי. אפשר להבין מה קרה פה? יובל עושה, אני לא יודע. דש. אוקיי. אוקיי, נמשיך. אז אוניברסיטת תסקיגי, מה שהרופאים שם, אם אתם רואים אותי פתאום עולה באש, אז תגידו לי, כי אני לא אשים לב כי חם נורא על הבמה. אוקיי. מה שהרופאים באוניברסיטת תסקיגי עשו, זה להחליט שהם ייקחו אנשים עם אגבת, ופשוט יעקבו אחריהם במשך כמה שנים ויראו מה קורה, כי אף אחד לא היה לגמרי בטוח מה המהלך הטבעי של המחלה. אז הם לקחו 400 גברים שחורים מדרום ארצות הברית עם אגבת מאובחנת ועקבו אחריהם במשך שנים בשם המדע. עכשיו, אני אומרת 1932 ואני אומרת שהמחקר הזה נמשך 40 שנה, מישהו בקהל אמור להגיד, רגע, לא מרפאים אגבת עם אנטיביוטיקה, גילו את זה ב-1945? רגע, לא מרפאים את אגבת עם אנטיביוטיקה. יפה מאוד, שרקו. נכון, ואז כולכם בוודאי אומרים, אהה, אז הרופאים הטובים לקחו אנטיביוטיקה, נתנו לכל הדברים השחורים בדרום ארצות הברית אנטיביוטיקה, לכל 400 האנשים עם האגבת, וריפאו להם את המחלה הנוראית שמביאה לדמנציה ומוות, נכון? נכון מאוד, כלומר לא. כלומר, אומייגאד, הדוגמה הזאת מזעזעת, כי מה שהם עשו זה המשיכו לעקוב אחריהם, אפילו שהיה טיפול מוכר, יעיל ובטוח, שיכול למנוע את המחלה. הם כינסו ועדה אתית לדון בזה, ואז הם אמרו, לא, המחקר מעל הכל, סייאנס! היו גברים שחורים בוועדה הזאת? לא, גברים שחורים בשנות ה-30, בדרום ארצות הברית, הילד כל כך עושה. 2016, כמה גברים שחורים אתם חושבים יש באוניברסיטאות בארצות הברית? יותר. ב-1975, עיתונאית גילתה שהמחקר הזה עדיין נמשך. לא סתם שהוא עדיין נמשך, אלא ש-30 איש מתו כתוצאה מאגבת. 16 נשים נדבקו מבעליהן באגבת, והחלק הכי נחמד, לא, סליחה, לא 16, 40 נשים מתו, נדבקו באגבת, 20 ילדים נולדו עם אגבת מולדת. אגבת מולדת זה מחלה קטסטרופלית. היא מאבדת את הילד, היא מאבדת את המוח, ולילדים האלה תוחלת החיים לא משהו. הצד החיובי של העניין, הם קיבלו סוג של פיצויים. הצד השלילי, מי שחתם על הסוג של הפיצויים, שזה היה פיצוי כספי מאוד מינימלי ומלגה בכניסה לאוניברסיטה, זה הנשיא אובמה. ניסוי שהתחיל ב-1932, הופסק ב-1975. ב-2014 הם קיבלו פיצויים. הנכדים שלהם בסדר. יש להם הרבה יותר סיכוי להיכנס. המחקר הזה מזעזע. אבל ככה נראה מחקר עוקבה רע. יש גם מחקרי עוקבה טובים, בחיי. לא כולנו מושחתים, או סתם טובים.
הגליל הוא הג'ון סנו, אני רוצה להגיד של ימינו, אבל הוא נפטר לפני איזה 30 שנה, אז הוא הג'ון סנו של שנות ה-50. ומה שסר אוסטין ברדפורד היל עשה, הוא היה רופא, הוא אמר, מעניין אם כל האישון הזה משנות ה-40, שאז אנשים התחילו לעשן בצורה רצינית כי מלחמה ועניינים, מעניין אם זה קשור לעובדה שאנשים התחילו למות מסרטן ריאה. ואז הוא התחיל את מחקר הרופאים הגדול הבריטי. והוא הלך ושלח שאלונים לכל הרופאים בבריטניה. אתם יודעים מה היתרון של רופאים בבריטניה? הם עונים לדברים שמגיעים אליהם בדואר. אז הם החזירו לתשובה. והוא הלך ועקב אחרי אנשים. הוא שלח כל שנה, שנתיים שאלונים, והשאלונים אמרו, היוש, מה מצב? אתם עדיין מעשנים? כן, כמה? מתתם כבר מסרטן ריאות? ב-1956 הוא פרסם את הממצאים שלו, כל אלה שאומרים לכם, כן, לוקח המון זמן להשיג. ב-1940 הוא התחיל את המחקר, ב-1956 הוא פרסם את המסקנות. יש מעשנים בקהל? על. סרטן זה עישון הורג, הוא גורם לסרטן ריאות, כולם מתו לו במחקר הזה. אבל ככה הוא יכול היה להוכיח שיש קשר בין עישון לסרטן ריאה, אז you know. איך הוא קיבל מכתבי חזרה מגופים נקיים? מהאנשים שלהם. איך? הם בריטים, הם ענו למה, הם קיבלו דואר, הם ענו לדואר, מה לא ברור? הם בריטים. הוא שאל אותם על עישון מקטרת, המאמר הנהדר הזה שלו, שפורסם ב-56, מדבר על עישון מקטרות, ואני יכולתי פשוט לשמוע את הקולות של הרופאים שבדיוק דוחסים את הטבק, והוא אומר, yes sir, I am right now, I am right. ככה נראה מחקר רופא טוב, כזה שמשפר את המין האנושי, ואף אחד לא מת במהלכו, באופן מכוון כשיש טיפול. אוקיי, אז גמרנו את כל הקטע החינוכי של ההרצאה, ועכשיו נעבור לשעשועון, זהה את הקשב! הקשבתם? הפנמתם? מהמם, אז עכשיו אנחנו נעבור, אני אתן לכם כמה דוגמאות. אנחנו נחלק את הקהל ל-27 קבוצות. הקבוצה שצועקת הכי חזק מפסידה. לא, לא באמת, אתם מוזמנים? אנחנו נעשה את זה ככה, אני אראה לכם קטע, מאמר, כותרת, משהו כזה, מכל מיני מקורות טובים כמו, אתם יודעים, ויינט. ואז אני אקריא לכם את זה עם רמז מאוד דק, לגבי מה הקשר במחקר שאתם רואים, ואז אתם תצביעו, והכי צעיר או הכי אישה יקבל ראשון את הזכות לענות. אוקיי? נותן, אני מצטערת. אתה גבוה. אבל גם לגברים תהיה הזדמנות לענות, אם אני, אנחנו נשתדל לעשות את זה פחות או יותר שוויוני. פחות או יותר. לא, הבת שלי ניצחה כי היא שמעה כבר את ההרצאה הזאת, אוקיי? היא יושבת בשורה הראשונה ועושה... אוקיי. נתונים מודאגים, מספר לנו ויינט, העיתון המדעי הידוע. התינוקות במוקדי הזיהום בחיפה נולדים עם ראש קטן יותר. טן, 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 טן. ממצאים דרמטיים במחקר באוניברסיטת חיפה. אני במאמר מוסגר, אני אגיד, הכשל הוא לא שהחוקרים רצו לוויינט לפני שהם התקבלו לפרסום איפשהו, או שהמחקר שלהם היה מזעזע ולא התקבל לשום מקום נורמלי לפרסום חוץ מאשר וויינט, וגם שם הם עובדו קשה כדי להתקבל. אוקיי. אז ממצאי דרמטיים במחקר באוניברסיטת חיפה בוחן את השלכות זיהום האוויר. הכתב, זה לא קשר, גילה כי בכל מיני מקומות נולדו תינוקות עם היקפי ראש נמוכים. זה לא בחיפה. אז זה לא הקשר. זה שהם לא יודעים גיאוגרפיה זה לא קשר. אוקיי, שימו לב. מה הקשר במחקר שאומר שבחיפה כתוצאה מהזיהום נולדים תינוקות עם היקף ראש קטן יותר? מי שמתפרץ הופך לדוגמה. כן. התשובה הראשונה היא, האם זה מכיוון שהוא בדק רק באזורים ספציפיים בהם יש זיהום? לא. כן, באמצע. שלא תגידו שאני נותנת רק לבחורות, כן. כי הם לא בדקו זיהום, הם בדקו רק את היקפי ראש של תינוקות. כי הם לא בדקו זיהום, אלא בדקו רק היקפי ראש של תינוקות. כן. בינגו! מחיאות כפיים לתשובה הנכונה! הם בדקו, אם יהיו שאלות מהקהל, בהצבעה, או
כמובן זו. מה שהמחקר טוען זה שבגלל זיהום, תינוקות בחיפה נולדים עם היקף ראש קטן יותר. בפועל, אתם מכירים את גיאוגרפיית מדינת ישראל? אוקיי, אני אדגים לכם איך נראית הגיאוגרפיה של מדינת ישראל. תל אביב, מיליון בתי חולים, מיליון מקומות ללדת בהם. חיפה, 5 בתי חולים, מלא מקומות ללדת בהם. חדרה, אני אהיה חדרה פה, אני צריכה עזרה מהקהל. מי רוצה להיות העוזר שלי? בוא, דותן, תהיה העוזר, בוא תהיה חדרה רגע. אוקיי, שימו לב, זה תל אביב עם כל מיליון בתי החולים שאפשר ללדת בהם. זה דותן עם בית החולים בחדרה שבו אפשר ללדת. זו קרן, אני אהיה חיפה. פה אפשר ללדת. עכשיו, מה עושים כל האנשים מפה עד פה? נוסעים או לחדרה או לחיפה, אז הם יולדים בחיפה. תודה רבה חדרה, תודה רבה חדרה. אני לא יודעת מה היקף הראש של תינוקות בחיפה, אבל להגיד שזה בגלל הזיהום זה מטומטם שלא להגיד, אידיוטי שלא להגיד, לא קשור בשיט לגיאוגרפיה, מכיוון שחיפה... סגול? תודה. מכיוון שחיפה מרכזת אליה את כל אזור הצפון, מחדרה צפונה, עד צפת, עד אין איפה ללדת, עד נהריה, כל המקומות האלה נשים באות ללדת, ככה ש... אולי תינוקות שם עם היקף ראש גדול, קטן יותר, אני לא יכולה לדעת. זה לא בדק שום דבר בדיוק כמו שאמרת, זה לא בדק לגבי האימהות. האם האימהות האלה חיו בחיפה? האם הן נחשפו לזיהום? לכמה הן זיהום? האם האימהות האלה עשו עוד דברים בחיים שלהן, כמו למשל לעשן, מה שגורם ללידת תינוקות עם היקפי ראש קטנים, לשתות, לחלות בכל מיני מחלות שמשפיעות על העובר? לא בדקו כלום. זה מחקר פחות טוב מהסטנדרט. מחקר מספר 2, מוכנים? אני מתנצלת בפני עובדי משרד הבריאות בקהל. הודעת דוברות. בעקבות המחקר על היקפי ראש קטנים בחיפה, בלכנו ובדקנו. וגילינו כך. בדקנו את טיפות החלב ברחבי הארץ ביחס להיקף הראש של ילודים בששת החודשים האחרונים. מהנתונים נובע כי אין הבדל בין הנפות בישראל. ויש כאן עיר. יש כאן היקף ראש של זכר, היקף ראש של נקבה, ואומרים, אין שום הבדל. זכרו את הקשר! הקשר! האם יש קשר? שואלים את עצמם האנשים בקהל, והתשובה היא בוודאי, אחרת לא נביאה את זה. מה הקשר בלהגיד, בדקנו את כל הנפות בישראל, והגענו למסקנה שאין קשר בין זיהום אוויר לבין גודל ראש של תינוקות. כן, חולצה לבנה מאחור. לא בדקו בחוץ לארץ. לא בדקו בחוץ לארץ? זה לא חשוב. כן. גודל הנפות לא זה מתקרב, כן. הם לא שללו את זה בשום אופן. הם לא שללו את מה? את הקשר בין, זאת אומרת, גם פה, איפה הזיהום קורה? בדיוק שתי נקודות לאישה ירוקה מהממת. אתם אומרים למחוא כפיים, נדשים לרקות מהממות, תודה רבה, תודה. נכון, הם לא בדקו לא את נתוני הזיהום, הם לא בדקו מה קורה עם האימהות של התינוקות במוקדי זיהום. הם לא עשו כלום, הם עשו מחקר חתך סטנדרטי שבו הם אומרים, עשינו בדיקה בין הנפות וראינו שאין הבדל בהיקפי הראש, אבל זה לא אומר כלום על זיהום האוויר או על הקשר להיקפי הראש של התינוקות. לזכות משרד הבריאות אני אגיד, לפחות הם אומרים, מדובר באיסוף נתונים גולמיים ועיבוד ראשוני של ממוצעים. יאי משרד הבריאות, אתם יודעים מה המגבלות שלכם. אני מתנצלת שוב, אבל יש לי עוד דוגמת דוברות. מוכנים? כן. הודעה ממאי 2015. בנפת תל אביב, בשנים האחרונות נצפית עלייה בתחלואה באגבת. זוכרים, אגבת? דמנציה? לא, לא קשור. היום אנחנו כבר נותנים אנטיביוטיקה לחולי אגבת. בתחומי מחוז תל אביב הייתה עלייה מ-38 מקרים בשנת 2012 ל-112 מקרים בשנת 2014. אני אומרת שוב, בשנים האחרונות יש עלייה בתחלואה באגבת במחוז תל אביב, 38 מקרים ב-2014, 112 מקרים ב-2014. שנתיים מאוחר יותר יש יותר מקרים, ולכן יש עלייה במספר המקרים בתחלואה באגבת. עלייה בתחלואה באגבת. מהו הקשר? אני יודעת שאמרתי נשים, אבל דותן מסכן היה חדרה מקודם, אנחנו צריכים לקחת להזדמנות. יכול להיות שזה קשור להגירה ממדינות אחרות? אוקיי, דותן אומר, יכול להיות שזה קשור להגירה ממדינות אחרות, זו תשובה מאוד מאוד קרובה, ויקי? האם זה קשור לגידול באוכלוסייה הכללית? תשובה מצוין, מחיאות כפיים.
לויקי ולחדרה, תודה. הדבר שחסר פה זה כמות המקרים מתוך כמה. יש המון דרכים לחשב את זה, אבל חסר המכנה. יכול להיות שיש פי ארבע יותר אנשים שבאו להיבדק ולכן גילינו פי ארבע יותר מקרי הגבת? יכול להיות. יכול להיות שאוכלוסיית תל אביב התפוצצה גדלה פי ארבע ובגלל זה גילינו פי ארבע? יכול להיות שאוכלוסיית תל אביב גדלה פי עשר ובעצם יש ירידה במספר המקרים יחסית לגודל האוכלוסייה? הכל לא יכול להיות, נכון? לא הייתה לי שום בעיה עם ההודעה שיש השנה יותר מקרים ממה שהתגלו לפני כמה שנים, אלמלא היה כתוב לפני כן, יש עלייה בתחלואה כזאת. אני עוזבת עכשיו את משרד הבריאות. אני בכל זאת מאוד מחבבת חלק מהאנשים שעובדים שם הם חבריי הקרובים. והחזיקו לי את היד בתקופת הפוליו ואמרו לי, אל תדאגי, זה ייגמר בסוף. אוקיי, מי יודע מה... אני צריכה להקריא לכם. אוקיי, מכירים, שמעתם על וירוס זיקה? מסתובב לו בדרום אמריקה. והטענה היא שהוא גורם לאימהות ללדת ילדים עם ראשים קטנים. אוקיי, אז זה אחד המקרים הראשונים, זה אחד הדיווחים הראשונים על הזיקה. עכשיו, אני יודעת שזה המון אנגלית, אני אתרגם. מה שהם עשו זה לקחת מקרים של אימהות עם תינוקות עם ראשים קטנים, ולבדוק מה קרה להן במהלך ההיריון. והם אומרים, מקרה הוגדר בתור אישה שהייתה לה פריחה עם או בלי חום, ושלא נראה שהיה לה מחלות כמו דנגי, צ'יקונגוניה, חצבת או אדמת. מהו הכשל בהצבעה? מי שענה כבר לא יכול לענות. כן. שלא בדקו אמהות שהיה להם זיקה, ראש לא קטן. שהם לא בדקו אמהות שהיה להם זיקה והם ראש לא קטן, זה נכון, אבל זה לא הכשל פה. עוד ניסיון? כן. בכלל לא בדקו זיקה. הם לא בדקו זיקה, מחיאות כפיים! הדבר שהם לא בדקו זה האם האימהות האלה היה זיקה. אני בסדר עם המאמר. אני קצת פחות בסדר עם ההנחה שזיקה גורם למחלה כלשהי בעובר, אם לא בדקו אם האימא באמת חלתה במחלה כלשהי. כי להגיד לאימא הייתה פריחה ואנחנו לא חושבים שזה מחלה אחרת. ובכן... אין לי מה להגיד על זה. זה לא אדמת! אוקיי, תודה. אוקיי, אנחנו עוברים למהו הכשל האחרון, ואחר כך אנחנו נבנה לעצמנו מחקר. המחקר הזה הוא אחד המחקרים שאני מאוד מאוד אוהבת לצטט. זה מחקר, מקרה ביקורת, שבה לקחו אנשים עם סרטן מוח, ואנשים בלי סרטן מוח, ושאלו אותם לגבי שימוש בטלפונים סלולריים. המסקנה של המחקר, אין קשר בין סרטן מוח לבין שימוש בטלפונים סלולריים. מהו הקשר? אתם עשו את המחקר. הם הלכו ושאלו אנשים שהיה להם סרטן מוח ואנשים שלא היה להם סרטן מוח לגבי כמה הם השתמשו בטלפונים סלולריים. כן. חלק מהאנשים שהיה להם סרטן מוח מתו? חלק מהאנשים שהיה להם סרטן מוח מתו, זה אכן בעיה, אבל זה לא הקשר במחקר. כן. כולם משקרים, זה קרוב, את יכולה לפרט על זה? אנשים לא מספיק יכולים למדוד את עצמם, לא מייקים, אני מדבר על זה. יפה מאוד, אנשים... קודם כל נכון, מחלט הפעם. הקשר במחקר הוא שזה מחקר מקרה ביקורת לגבי אנשים עם ובלי סרטן מוח. אם אני אשאל אתכם כמה שעות ביום אתם מדברים בטלפון הסלולרי, אתם כמובן תענו לי, אפס, דה, בשביל מה יש וואטסאפ, אני רוצה לדבר עם אנשים, זה כל כך 2015 כאילו. אוקיי? הם הלכו ושאלו אנשים חולים לגבי כמה אתם מדברים בטלפונים הסלולריים, הם הלכו ושאלו אנשים בריאים כמה אתם מדברים בטלפונים הסלולריים, הם לא היה להם שום דרך לאמת את זה, כי אי אפשר לדעת כמה אתה מדבר בדיבורית וכמה אתה מדבר ליד האוזן וכמה אתה מדבר ליד האוזן, אי אפשר לעשות את המחקר הזה, וזהו הכשל של המחקר. כולנו הבנו? מעולה, בואו נפנה מחקר. נקודת בונוס למי שכרגע מזמזם לעצמו בראש, מה פרופסור יוטוניום עשה. מי שלא מזמזם לעצמו בראש, זה הזמן להתחיל לראות את הפאור בפיורס, באמת. אני לא יודעת על מה את מדברת. אמרו לי לא לראות את הריב יותר חדש. אוקיי, אז אני עמדתי ואמרתי לעצמי, איזה מחקרים אנחנו יכולים לתחמן להם את הצורה פה? כדי ללמד אתכם איך לרבות במחקרים. אם אתם כחוקרים מחר בבוקר רוצים לבנות מחקר, איזה מחקר אני יכולה לקחת? ואז אמרתי, כמובן שיש רק מחקר אחד טוב שיעבוד פה, שזה להוכיח שערפדים טובים למין האנושי. עכשיו אני רק רוצה לוודא שאנחנו
אנחנו מדברים על הגדרות הבסיס הנכונות, אוקיי? ארפד הוא יצור אופל שאוכל בני אדם. זה כמובן לא הדבר הדלוח הזה, זה זה. האם יש פה מישהו שלא ראה באפי? אלה שלא מחאו כפיים. אוקיי, אוקיי, אנחנו לא עושים להם שיימינג, אנחנו אוהבים אותם. תקשיב, זה בסדר שתישארו באוצר. אתם זוכרים מה שאמרתי בהתחלה, אתם צריכים לצאת סקרנים, להרחיב את תחומי, לכו לראות באפי. לדבר שתגמרו את כל השבע העונות של הסדרה. אתם יכולים... אני לא... אנחנו לא מדברים על זה. אוקיי. אז, מהו המין האנושי? כל מי שלא ארפד. עכשיו, יש בעיה קטנה, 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 עם ההחלטה שצריך להוכיח שהארפדים טובים למין האנושי. הבעיה היא... ובכן, ארפדים זה דבר מאוד מאוד רע למין האנושי. ארפדים הורגים אותן. כולם יודעים מה זה ארפדים, נכון? אני לא צריכה להסביר פה באמת. אוקיי, יופי. אז אם אנחנו נעשה באמת, נגיד, מחקר ניסוי מבוקר קלינית, ניקח חצי מהאנשים, נמשוך אותם לידי ארפדים, מהר מאוד הם ישמידו את החצי השני, וכולם ימותו ולא יהיה לנו מחקר. גם אם נעשה מחקר עוקבה, אנחנו מהר מאוד נוכיח את ההפך. לכן אנחנו חייבים פשוט... להתעלם מכל המחקרים הטובים בתור התחלה. כל פעם שיש מחקר שיכול להיות שהוא מבוצע טוב ועלול להוכיח את ההפך מה שאנחנו עושים, בואו נתעלם ממנו. דבר שני, בואו נתייחס למה שאף אחד לא מוכן לקבל בתור ביסוס מדעי, חוץ מאשר קבוצות של אנשים שמנסות להוכיח בדיוק את הדבר שנוגד את השכל הישר או את האמת המדעית, שיטת ה-אבל דודה שלי אמרה ש... זו האמת שלי. אז אנחנו נראה כמה ארפדים טובים למין האנושי על ידי אנקדוטות, על ידי מחקר אקולוגי, ואפילו, טן טן טן, על ידי מחקר חתך. סבבה? סבבה. אבל נתחיל מהאנקדוטות. אוקיי? כידוע, ארפדים יכולים להיות הטובים. למי שלא ראה באפי, ובכן, אנג'ל, הייק, ששניהם בשלב זה או אחר היו הטובים ואנחנו אוהבים אותם. אוקיי, אז אם ארפדים יכולים להיות טובים, אנחנו צריכים לטפח את זה, נכון? אנחנו צריכים לקבל אותם לתוכנו, לחבק אותם, להגיש להם את אורך הצבא. אבל זה לא מספיק, תגידו. לא, בואו נעשה את זה. אבל זה לא מספיק. ברור שלא, צריך להראות גם שהטובים יכולים להיות ארפדים. אוקיי, זה נורא חשוב להבין את זה. אם הטובים יכולים להיות ארפדים, אז מי אנחנו שנשפוט אותם על הבחירה האישית שלהם, כשנוגעת להם ולבריאותם ואין לה שום השפעה על הסביבה? סליחה רגע. האם עד כאן הכל ברור? כן. האם המחקר האנקדוטלי שלנו ברור? כן. האם זה ברור למה כשמישהו אומר, אבל, אני מכיר מישהו שהפך להיות ארפד והוא דווקא בסדר, זה אולי פחות מקובל חברתית להסכים איתו על זה. ועדיף להפנות אותו לקבוצת פייסבוק של אנשים שכן יודעים על מה הם מדברים. נגיד, הם מדברים על ארפדים. וואו, אנחנו חייבים לפתוח קבוצה כזאת, אדם תכתוב. סליחה רגע, אוקיי. אוקיי. סבבה? עכשיו אני צריכה שתגידו, אבל זה לא מספיק טוב, צריך מחקר טוב יותר. נהדר, יש לי מחקר חתך שמוכיח בדיוק את הנקודה שלי. שימו לב למחקר הזה. המחקר הזה, מה? אקולוגי או חתך? אקולוגי, מה אמרתי? חתך. תודה רבה על זה ששמתם לב. מחיאות כפיים, יש לי רק. מחקר אקולוגי כאמור, מחקר שמסתכל על נתונים בגובה האוכלוסייה. כלומר, בכלל לא נתונים אישיים. מה שאנחנו רואים פה זה את מדינות העולם מחולקות על פי הכנסה. אוקיי? אנחנו רואים
בארצות הברית ובאירופה זה המדינות שהן ג'וב הכי גבוה ברמת ההכנסה לפרט. ובישראל. ובישראל, דם כחול, כבר שמתי את זה בהתחלה. ובאוסטרליה, ולאוסטרליה אנחנו לא מתייחסים כי יש שם שמש. אוקיי? מה עוד אנחנו יודעים על הערפדים? איפה הערפדים אוהבים להיות? אירופה ו... ארצות הברית. מה שמוכיח כמובן ששהות של הערפדים במדינה משפרת את המצב הכלכלי שלה. הקשר האקולוגי כאן הוא כמובן להוכיח סיבתיות. כן. יש לדעת שבדיוק להפך, שהערפדים הולכים לעשות שהמצב הכלכלי טוב. אתה שואל איך אנחנו לא יכולים, למה שלא תסיק מזה שבמקומות שבהן יש מצב כלכלי טוב, הערפדים נמשכים אליו, כן? זו השאלה. שאלה מצוינת, כמובן הם באים לעבוד ולשפר את הכלכלה, דה, אתה יודע כמה הכנסות ייצר אנג'ל בסאני דיי? המון, המון, כל פעם שהוא הורס איזה מכונית, מיד איזשהו אבא עם מוסך צריך לתקן אותו ולחלקל את ילדיו הקטנים. כן. מה עם גרינלנד? ובכן, גרינלנד יש בה קרח והערפדים פשוט נשארים בבית כי קר. חצי שנה שמש כמובן בגלל זה, אה? אני בשוק מזה שאתם מתייחסים לזה ברצינות, אבל אני מוכנה לשחק, יש עוד שאלות, אנחנו רק מפרקים. מה עם יפן? אוקיי. יפן זה ארץ השמש העולה. אני לא יודעת איך לספר לכם את זה, אבל א', ערפדים לא קיימים במציאות. ובית המחקר הזה מופלץ מעט. אני מפסיקה לדבר איתכם, אבל פה יש אבולה למשל, אוקיי, ואין שם ערפדים, משהו מוכיח. אוקיי, ממשיכים. בואי, יש שם שמש. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אנחנו צריכים מחקר טוב יותר. מעולה, יש לי מחקר. המחקר הזה אמיתי לגמרי. הוא פורסם באתר רציני לחלוטין שנקרא cracks.com. זה אתר שידוע בנתונים שלו. ושתדעו לכם שכל פעם שמישהו מביא לכם לינק מאתר שמוכיח בדיוק מה שהוא רוצה, יש סיכוי מסוים, קטן, לא גדול, שגם מחקר זה מופלץ מדברים אחרים. אבל המחקר הזה הוא מחקר נהדר, מחקר אמיתי, האמת היא שזה באמת מחקר אמיתי, סטודנטים אשכרה הגישו את זה, אני לא יודעת אם הם הצליחו לעבור את הקורס אפילו, אבל אנחנו נדבר רגע על הגרף, ואני שמחה שעד עכשיו כל האנשים שפה כבר שיקחו את כאביהם ופחדיהם מפני גרפים. אוקיי? שימו לב למחקר. יש פה שנים, יש פה מספרים, אני נעמיד פנים שזה מספרים ולא אחוז, אוקיי? ולמעלה יש לנו באדום שלטון רפובליקני ובכחול שלטון דמוקרטי. ואפשר לראות למטה כמה סרטי זומבים נעשים בכל שנה, לעומת כמה סרטי ערפדים בכחול. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות פה, בשנים בהם יש יותר סרטי זומבים, יש לנו מועמדים, יש לנו נשיאים, כמו בוש או בוש. לעומת זאת, בשנים בהם יש יותר סרטי ערפדים, יש לנו מועמדים כמו אובמה וקלינטון. אני מקווה שאני עומדת בעמודות הנכונות, כי אני לא רואה מקום מאחוריי. שימו לב לשלטון המצוין של קלינטון וכמות סרטי ערפדים שהוא הפיק. אז ברור לכם שערפדים מובילים לבחירת הנשיא הנכון. נכון? לא. אוקיי, כן, כן חדרה. דותן, די. כן, דותן. בשלב של אובמה יש לנו בעיה, ולכן אנחנו מתעלמים מהנתונים בגרף שלא מוכיחים מה שאנחנו רוצים. זה כאילו שלא לימדתי אותך כלום היום. עוד מישהו אשכרה רוצה לשאול שאלה על הגרף הזה? אפשר להסיק שאובמה הוא בעצם רפובליקני במסווה, סתם. אובמה עם האובמה קר שלו, באמת, מוכיח שהוא רפובליקני.
עבודה רצינית יותר מאשר להסתמך על מחקרים אמיתיים. במקרה כזה, הדבר הכי טוב הוא כמובן פשוט לזייף מבדקים. אם אין ברירה, אז אין ברירה. אני אוהבת שאתם צוחקים כי זה מקרה שקרה במציאות. הרשו לי לספר לכם על אנדרו וייקפילד. לא, תפסיקו עם הבוז כי אתם א' עושים ספוילרים ב' יש אנשים שלא מכירים את הסיפור הזה. אנדרו וייקפילד היה רופא ואני מאוד שמחה שאני יכולה להגיד היה כי רישיונו נשלל. זה קצת ספוילר אבל הוא משמח אותי אז אני אומרת את זה בכל. רישיונו לעסוק ברפואה נשלל במדינה שבה הוא הוציא אותה בבריטניה. מה שאנדרו וייקפילד החליט לעשות זה שני דברים. א', להפיק חיסון חדש נגד חצבת, וב', לקבל שוחד. זה שני דברים לגיטימיים בחיים של כל רופא. הוא קיבל שוחד מעורך דין, לא ניכנס לכל התסבוכים הפוליטיים שהלכו שם, אבל בעיקרון מה שהוא עשה זה היה לזייף מחקר, ולזייף את הנבדקים במחקר, כדי להוכיח, להראות, כאילו חיסון חצבת גורם לאוטיזם. עכשיו, כמה המחקר שלו היה מזויף גרוע? כי אפשר לזייף מחקרים טוב, רק שתבינו. יש מקרים כאלה גם. כמה המחקר שלו היה מזויף גרוע? זה המחקר שהוא כביכול הראה ילדים שקיבלו את החיסון ואחר כך פיתחו אוטיזם. כאשר העיתונאי, הצילום הזה לקוח מתוך הכתבה של העיתונאי בריאן דיר שחשף את הכשל המטורף הזה, כאשר העיתונאי הראה להורים של הילדים שכביכול נבדקו במחקר את הילדים, ההורים לא זיהו אותם. כי מה שהוא עושה זה לקחת את הנתונים איך שבא לו ולהציג אותם איך שבא לו. בינגו! מה יצא לו מזה, אתם שואלים? כסף. מה עוד יצא לו מזה? תהילה. מה יצא לנו מזה? מניחות חצבת. לאלה מכם ששואלים את עצמם, אבל ראיתי מחקרים ששמעתי שיש קשר בין, ובכן ראיתם את המחקרים שהראיתי לכם עכשיו, כמה עורכדים טובים למין האנושי? זה רמת המחקרים שתומכים בקשר הזה. הבלתי קיים. אני מאוד בסדר אם להגיד את זה, כי מעל, אני רוצה להגיד 14 מיליון, אבל יש מצב שזה 140 מיליון של ילדים שכבר נבדקו והוכיחו שאין שום קשר בין חיסון חצבת לבין אוטיזם, אבל תבחרו איזשהו מספר הוא נכון, במקרה הספציפי הזה, הדבר שהוא לא נכון זה כמובן הקשר שהוא דיבר עליו. אז הצעתי לכם היא, א', שימו לב למידע שאתם מקבלים, ב', תתחסנו, לא, זה לא, אני לא הולכת להגיד את זה מעל במה, טוב, תגידו לי שאני מעודדת אוטיזם. א', שימו לב למחקר שאתם מקבלים, ב', שימו לב למקורות המידע וג', תשתמשו במוח שלכם. עכשיו, אני יודעת שמאוחר ולכן ריכזתי את המסר של ההרצאה בשתי דמויות. אוקיי? פירמידה זה טוב. אוקיי, כולם הבינו? בואו נחזור על זה שוב. זומבים הבינלאומית, שהקטן בנו ב-1 באפריל. אז אם אתם ממש אוהבים אותי, אתם מוזמנים לקנות את הספר שלי, שמיים שבורים. כל ספר שאתם קונים, אני מקבלת 5 שקלים מהספר, כי ככה זה עובד בתמלוגים וזה, אז אתם יודעים, אתם קונים ספר, ואז אני מקבלת מסטיק. שאלות! כן. איך הוא יכול, אני לא הבנתי את השאלה. זה נחזרים תמיד, כל הפירמידה הזאת, חוץ מהניסוי שהתעלמנו ממנו, הרי זה הכל מתאמי. הכל מתאמי? כי זה מחקר עוקבה. כאשר, לא, אוקיי, רגע. כאשר, איך, המחקר הספציפי, את שואלת כי את לא חושבת שאישון גורם לסרטן ריאה? זה לא, זה לא רלוונטי. לא, אני שואלת אם זו הסיבה.
הסיבה, כי אם כן, אז יש לנו שיחה אחרת. אוקיי, אז השאלה היא איך עובד מחקר עוקבה? איך אני יכולה לעקוב אחרי אנשים המון זמן ולהגיד א' גרם לב'? התשובה היא נורא פשוטה. ספציפית במחקר של האישון בסרטן ריאות, הוא לקח אנשים בריאים בלבד, שכל ההבדל ביניהם, כולם היו רופאים, כולם עסקו באותם מקצועות, פחות או יותר, כולם היו פחות או יותר באותם גילאים, והוא עקב אחריהם לאורך שנים. כל ההבדל בין הקבוצות היו אלה שישנו, לעומת אלה שלא ישנו. אי אפשר לעשות מחקר כזה בצורה של להכריח חצי מהאנשים לעשן וחצי מהאנשים למנוע מהם אישון. אי אפשר, זה לא אתי. דיברנו על מחקרים אתיים. רגע. כאשר את עוקבת אחרי קבוצה של מעל 1,000 איש, שחלקם מעשנים וחלקם לא, וכל מקרה סרטן הריאות קורים רק בקבוצה של המעשנים, ואין אף מקרה של סרטן ריאות בקבוצה של הלא מעשנים, את יכולה להגיד בשקט שאכן יש שם סיבתיות בין עישון לבין סרטן ריאות. זה היתרון העצום של מחקר עוקבה. ברגע שאת עוקבת אחרי קבוצה לאורך 30, 40, 50 שנה, את יכולה בשקט גמור להכריז על סיבתיות בין מה שבדקת לבין התוצאות. אבל יכול להישאר גבוה. הצבעה, לא, אבל בכלל, הצבעה. כן. אמנואל, אוי גאד, לאמנואל יש שאלה. דוקטור אמנואל עוזן, כן. אכן יש בעיית זיהום אוויר בחיפה, אכן יש בעיות בריאות ספציפיות לזיהום האוויר בחיפה. עם זאת, אני בחרתי בכוונה את המחקרים הגרועים, כי אם הייתי בוחרת מחקרים טובים, לא היה לי על מה להרצות. לא, אבל זאת עוד נקודה גרועה, שיש לנו מחתים לבית מסרים. המחקרים גרועים מחתימים בדרך כלל את השדה שבו הם מבוצעים, יש את זה על הרבה מחקרים. היו פה עוד הצבעות קודם, אני לא יודעת אם הם נראו. כן. מחקר אשכולות, הכוונה היא לאיך שמוצאים נבדקים למחקר ספציפי, הרעיון הוא כזה. אני אומרת, לאופרה, תעמדי שנייה, אופרה תקראי לכל האנשים שאת מכירה, ואז כל האנשים שיושבים מולה, תעמדו שנייה, אני מסבירה לכם איך אוספים נבדקים למחקר. אוקיי, ואז כל האנשים האלה אמורים לקרוא לאנשים שהם מכירים, ולאט לאט אנחנו אוספים נבדקים שבעצם כולם מכירים את כולם. התשובה היא שתלוי איך המחקר הזה מבוצע. תודה רבה. אם עושים את האיסוף של הנבדקים בצורה מספיק טובה ומגיעים למספיק אנשים שמגיעים, את מסוגלת להתגבר על ההטייה הראשונית של כולם מכירים את כולם. אבל בכל מקרה, בפסקה של בחלק בסוף של הדיון, החוקרים אמורים להבהיר שאיסוף המידע נעשה בצורה הזאת והזאת, ולכן יש בעיות בהסקת המסקנות. כן. כל מי שצוחק יודע מה זה ויודע למה אני נענח. מטה-אנליזה היא שיטה מתמטית. זה טריק מתמטי, שבו לוקחים המון מחקרים, דוחפים אותם לנוסחה ומקבלים תוצאה בסוף. מהו הכשל? ובכן, דוחפים מלא מחקרים לנוסחה ומקבלים תוצאה בסוף. התוצאה בסוף מושפעת מהמחקרים שדחפת בהתחלה. פעם, סתם בשביל השעשוע, ואני די מתבאסת שלא שמרתי את זה, הלכתי ולקחתי שתי מטה-אנליזות שונות בתוצאות שלהם, הפוכות לחלוטין, כל ההבדל היה במחקר אחד שדחפו פנימה. אז מטה-אנליזה לא נמצאת אצלי בפירמידה, זה טריק מעניין. מה שצריך לעשות כשנתקלים במטה-אנליזה זה ללכת ולראות מה המחקרים שנכנסו פנימה ואיך הם נבחרו. אישה בירוק, אני לא יכולה להתעלם מנשים בירוק. הייתה השאלה, האם יש מספר קסם שבשבילו צריך לקבל מובהקות במחקר האפידמיולוגי, והתשובה היא לא, אבל הנה הטריק הממש יפה. אם אני לוקחת אוכלוסייה מספיק גדולה, אני יכולה להוכיח קשר בין כל שני משתנים שאני רוצה. בחיי עשיתי את זה, זה נורא כיף להוכיח שיש קשר בין מידת נעליים לבין סיכון תמותה.
זה נורא כאילו לא כיף לאנשים שמתים, זה יותר כיף לי בצד של... תקראי, תראו מה יצא לי. אם את לוקחת קבוצה קטנה מדי, את לעולם לא תמצאי קשר, אלא אם כן הוא סופר מובהק. והתשובה היא לכן היא תלוי. בשביל זה יש סטטיסטיקאי. האם יש עוד שאלות? את מנסה לעזור לי? כי תכף אני קוראת לך ואת תתחילי להעביר את המיקרופון אחד לאחד. כן. לא. ברפואה אנחנו לא יכולים להוציא את הגרפים, להוציא את הנקודות שלא מתאימות לנו לגרף. ברפואה אנחנו אומרים להתייחס לנקודות האלה ולהסביר למה הן לא מתאימות לנו לגרף, ורק אז לחזור למחקר בלי הנקודה הזאת, ואז להראות שזה עדיין הגרף לא יוצא טוב, כי אור מי גאד, למה לעזאזל נכנסתי לתחום הזה, אני סונאת את היום שבו החלטתי להתרחות. כאילו, התשובה היא לא, אסור, אנחנו לא מזניחים נקודות בקצה, אסור. זה בני אדם הם בני אדם, הנתונים שלהם לא מתיישרים. והם לא כדורים ספריים לחלוטין ללא חיכוך בריק. בהצעה שלי, מחקר מ-CNP-PY-F, אני בוגרת בינתחומים, אני לא, כל הגרפים והצעה לא עובדת. אני עבדתי קשה, אז ככה, אז אנדמי זה כאשר משהו. אפשר לקבוע לפי השימוש שלך בפילטרים באינסטגרם אם את בדיכאון. לאו, אני כרגע שתיתי. אני מאוד שמחה שאת רוצה לראות אותי משפריצה מים דרך האף. זה אחד משעשע, אני מבקשת לא לחזור על זה. כן, שימוש בפילטרים באינסטגרם כדי להחליט האם את בדיכאון. אחר כך כשאת קוראת מה שהחוקרים עשו, היה לקחת אותם לעשרות אלפי תמונות באינסטגרם, והם גילו שאנשים שכבר יש להם דיכאון קליני, שכבר מוכנים, נוטים להשתמש יותר בפילטרים גאיים. אוקיי. זאת אומרת, הם נוטים לעשות תמונות יותר אפלוליות. ברור לי שיש כאן איזשהו קשר מבחינת המחקר שאני פספסתי. או, מעולה, מעולה, בואו נשחק מהו הקשר על המחקר של הילה. זה מה שאני חושב שהחוקרת מתנתנת, אבל... אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז המחקר של הילה הוא לא של הילה באמת, היא פשוט גילתה אותו. הוא הולך ככה. חוקרים גילו שאנשים בדיכאון משתמשים יותר בפילטרים קהים. באינסטגרם, לעומת אנשים שאינם בדיכאון שמשתמשים בפילטרים אין לי אינסטגרם. רואים שאין לי אינסטגרם? לעומת? בראבו, עליתם על הקשר! א', לא הייתה השוואה. ב', הם לא יכלו להוכיח שהדיכאון קדם לשימוש בפילטרים הקהים. את חייבת להוכיח, אחד מהדברים שסר אוסטין ברדפורד היל עשה, זה היה להוכיח, זה להגיד שאת חייבת להוכיח שהסיבה קדמה למסובב. זה נשמע מטופש, אבל צריך להוכיח את זה במחקרים. אז אם את בודקת בן אדם ואומר, כן אני בדיכאון, כן אני משתמש בפילטרים קהים, את לא יכולה להוכיח שהדיכאון קדם לפילטרים הקהים. אם אני הייתי מעצבת את המחקר הזה, אם היו משלמים לי כדי לעשות את המחקר הזה, הייתי לוקחת קבוצה של אנשים שאינם בדיכאון, ויש להם פילטרים מגוונים, ועוקבת אחריהם למשך 20 שנה, בהנחה שאינסטגרם לא תתמוטט עם קרן פייסבוק או גם וגם, וכולנו נמות במגפת זומבים כי הנשיא הרפובליקני ניצח, ואז... אני נגד. ואז רואה האם השימוש בפילטרים השתנה עם מצב הרוח שלהם. האם קראת את המחקר הזה? לא. מה שלא מפריע לך לדבר עליו בביטחון. אני השתמשתי בנתונים שהילה מסרה לי. אני נתתי לנתונים שהתחילו, רק בשביל להבין. Who's next? כן. מה אם הקטע הידוע של, לא יודע אם איזה יותר מחקרים, אנשים עם עודף רצון להגיע לתוצאה הנכונה לדעתם של לסנן את הפציינטים שלא כל כך מתאימים? מחקרים שבהם משמיטים, השאלה היא מה קורה עם מחקרים שבהם משמיטים את הנקודות בקצה הגרף שלא מתאימות לנו, התשובה היא שאסור לעשות את זה. כאשר אתה מגיש מחקר לפרסום, לעיתון, אתה צריך לשלוח לו את כל הנתונים שלך. לא משנה אם יהיו לך 5 אנשים או 40,000 אנשים במחקר, אתה צריך לשלוח את כל הנתונים, והם עושים את עיבוד הנתונים שוב בעיתונים הטובים כמובן, Scientific Minded עושים את זה קצת פחות. והם יראו אם ישמעת את הנתונים כדי לעגל את הגרף שלך. האם דברים כאלה לא קורים? אני לא יודעת. אבל אם עולים על דבר כזה,
הריטרקטד הזה, הענק, מופיע, והשם של החוקר שזייף את הנתונים מושמץ. הוא לא יכול יותר לפרסם, ever, בשום מקום. מה שבדרך כלל לא מפריע להם לפרסם, וזה בדרך כלל ברמת הווייט. כן. השאלה היא איך אני יודע שלא פשוט שאלו מיליון שאלות ואז בחרו את זה שיש לו תוצאה סטטיסטית טובה. ובכן, התשובה היא שזה בדיוק מה שהם עשו. הם שאלו מיליון שאלות, מצאו את התשובה שלה יש מובהקות סטטיסטית ועל זה הם פרסמו מחקר. הסוף. כן. הרגע, סליחה, אבל אתה יכול לבקש ולקבל את השאלון ומה היו התוצאות של השאלונים האחרים. אוקיי, אני עושה את הפרצוף הזה כי BMI הוא מחוץ לתחום שלי. אז לוקחים את המשקל שהוא גרף פרטי, שהוא גובה שהוא גרף פרטי, אבל תמיד את המחקרים עושים על ארבע קבוצות שמישהו קבע את הגבולות שלהם. למה במחקרים משתמשים בארבע קבוצות ב-BMI ולא בגרף רציף? או, זו שאלה מצוינת האמת, והיא לא קשורה ל-BMI. הרבה פעמים כשתראו מחקר, אתם תראו שאנשים, למשל, מחלקים אותם לפי גילאים. עד גיל 15, מ-15 עד 25, 25 ואילך. מכיוון שעיבוד של נתונים רציפים הוא נורא נורא מסובך ומאוד בעייתי להסיק ממנו מסקנות. לכן מה שעושים זה לחלק את הנבדקים, זה כבר עניין מתמטי בלבד. מחלקים את הנבדקים לקבוצות, בודקים הבדל בין הקבוצות, ואם רואים משהו סופר משמעותי, מסתכלים בתוך הקבוצה עם הגרפים הרציפים שלה. אבל את לא יכולה לעשות את זה כשהכל רציף. טכנית, את לא יכולה לעשות את זה. אולי מישהו חכם יותר יכול לעשות את זה, אבל הרבה יותר כוח חישוב, מתמטי. שאלות נוספות, אנשים שלא שאלו עדיין, כן. כמה מאלה שמזייפים, חוץ מהמניע הכספי, יש עוד מניע כאילו? מה המניע לזייף מחקרים? א', מניע כספי הוא מניע מאוד משמעותי. ב', הרצון לפרסם. כי אם אני כותבת מחר בבוקר מאמר שאומר, ובכן, באייקון יש בערך 50% נשים ונראה לי שזה בסדר כזה, אני לא אגיע רחוק. אבל אם אני כותבת מאמר על מגפת זומבים שהכתה באמצע אייקון והפכה את כולם לנשים, אז אני אפרסם את זה בגדול. אז מניע לפרסום, מניע שוחד, לשמחתי המרובה יש מעט מאוד מחקרים מזויפים. וכאשר יש מחקרים מזויפים מאוד קל לעלות עליהם כי הם נוגדים לחלוטין את כל המחקרים האמיתיים, כי הסיבה לזייף זה בדרך כלל כי הנתונים שקיבלת לא מספיק טובים, אז אתה רוצה לשחק איתם כדי לקבל תוצאה טובה יותר. בעקבות דיונייך עם אנשים שטועים באינטרנט, וכל הנתונים המהממים שזה, למה כל כך קשה לשכנע אנשים במתודולוגיה ובנתונים כמו שאת מציגה, ואיך אנחנו הופכים את זה ליותר יעיל? שאלה מצוינת. למה קשה להסביר לאנשים את מה שלקח לי עכשיו שעה וחצי להסביר לכם, ואני לא יודעת כמה מזה ישרר, חוץ מאשר כמובן הפירמידה זה טוב, לזה הפרקיון זה רע. השאלה, למה כל כך קשה להסביר את זה לאנשים באינטרנט, ומה לעשות כדי לייעל את זה? ובכן, למה קשה להסביר את זה לאנשים? כי אנשים שרוצים להתווכח באינטרנט, באים כדי להתווכח באינטרנט, ובדרך כלל הם לא באים כדי לשמוע דברים. איך אפשר לייעל את זה? טוב, ששאל, תצטרפו למידת, זה מאוד מאוד לעזור לזה, אנחנו צריכים מאוד מסוגבים. כן. אמרת קודם שיש מעט יחסים בפרים של זיוף של מחקרים, אבל כל הנושא של רפואה משלימה אלטרנטיבית ומאופתיה, ראי, אני מצטער, זה היה נשמע כאילו אמרת מחקרים והומאופתיה באותו משפט, אז היה לי קשה. אין זיוף אבל של נתונים, אבל העובדות הן אחרות, יש המון המון מחקרים, ואני שוב, מרחאות מאוד גדולות בעניין הזה, שהם כן מתפרסמים, ומתפרסמים בכל מיני מגזינים, ומביאים אותם לצורך סיירתות. אוקיי. אני רוצה להבהיר משהו, כשאני מדברת על פרסום בעיתונות, אני לא מדברת על ויינט, אני לא מדברת על ידיעות, אני לא מדברת על הארץ, אני מדברת על New England Journal of Medicine, על הלנסט שהוא פרסם את המאמר של וייקפלד, אז הם לא חסיני טעויות. אוקיי? המחקרים הטובים לא מתפרסמים בעיתונות גרועה, והמחקרים הגרועים לא מתפרסמים בעיתונות טובה. ככה שכאשר מביאים לך לינק מבלוג, זו האמת שלי וככה מתאים לי, אז כנראה שזה גם הרמה של המחקר. כאשר מביאים לך לינק למאמר ב-New England, זה הקטע לשבת ולהגיד, מעניין מה קרה פה, אם זה באמת משנה את מה שאני אומר. אבל ארגון הבריאות בבריטניה, הם
תקציב של מיליונים. למה אתה שואל אותי על מדיניות של מדיניות? לא, אני אומר, אבל הם כן יקראו מאוד רציני. אבל אני לא, אבל אני לא, אני לא, אני לא בריטית? אני לא עובדת בארגון הבריאות הבריטי, ואני לא מקבלת משכורת מאף אחד משני הנ"ל. אז אם ממשלת בריטניה תחליט לשלם לי על זה כסף, אני אשמח להצדיק את ההחלטות שלה, אבל מעבר לזה אני לא מבינה בזה. כן. הנגשת מדע של מדענים היא פתחת, ואני אומרת את זה עם כל חיבתי למדענים ולמנגישי מדע. היכולת לבוא ולהגיד, חקרנו א' והגענו למסקנה שב' בשפה שאנשים שאין להם תואר בסאב תחום הספציפי יצליחו להבין את זה, בישראל היא אפסית. ולכן יש לנו פער באמת מאוד גדול בין מה שמתפרסם בעיתונות העולמית וההשפעה שלו, לבין מה שאנחנו רואים בעיתונות היומית. הדרך לפצות על זה היא להצטרף למידה. לא, אני לא אומרת לעשות את זה. כן. אתה עם החרבות, ואני מתכוונת לזה כי יש לו באמת חרבות, זה לא הייתה שום דבר שצריך לדווח עליו לצוות למניעת הפרדות. כן. לוקח חודשים לפרסם מאמר בגלל הבדיקות האלה, הם בודקים, תראה, מה זה בודקים כל מחקר? לא בודקים כל מחקר שמוגש אליהם. אתה משולח מחקר, הם קוראים את זה, הם אומרים, זה נראה לי מעניין, זה נראה לי בתחום הידע שרלוונטי. מעבירים את זה לאנשים שזה תחום הידע שלהם. הם קוראים את זה ואומרים, זה נראה לי רלוונטי למה שאני מדבר עליו, זה נראה לי קשור, עכשיו תראה לי את הדאטה. אם הדאטה שלך תואם לדאטה העולמי הזה, אין צורך לבדוק באמת כל זה. אם אתה מפרסם משהו הפוך לחלוטין, ישבו לך ברמת האקסלים. תשלח את האקסל המקורי, כולל הנתונים, כולל משתנים שאתה השמטת בשלב הראשון כי הם לא רלוונטיים, כי אתה שאלת אנשים מהצבע העיניים שלהם, אבל אז התברר שזה לא קשור לנטייה שלהם להיות גברים או נשים. אז עומדת את זה מהמחקר. עד הרמה הזאת, זה תלוי כמה מה שאתה מפרסם דומה או שונה מתחום. אם מחר בבוקר מתפרסם מחקר שאומר, שהומאופתיה טובה למשהו חוץ מאשר לרפא התייבשות קשה, והוא מתפרסם בעיתון טוב, אני מבטיחה לך שחקרו על זה ברצינות. אני לא יודעת אם את מצביעה או אם את מתוצפנת. לא, אני יודעת בפועל שכאילו עליי הומאופתיה כן השפיעה לטובה, ואני... הופ, מעולה כי בדיוק היה לי פה רגע, מה את משפיע זה לא מחקר. כאשר אנחנו בודקים את זה בקבוצה מספיק גדולה כדי להשוות בין יעילות של תרופה מסוימת, של הרכב הומאופתי מסוים, מגלים שאין שום הבדל בין הקבוצה שקיבלה לקבוצה שלא קיבלה בטיפול בבעיה. המסקנה היא שהומאופתיה עובדת כמו פלצבו, שזה מצוין, זה עובד על בערך 30% מהאנשים, בלי להיות יעיל באופן משמעותי. אבל אם אני אתן לך כדור נגד כאב ראש והוא לא יעבוד ב-98% מהמקרים, את תתבעי אותי ובצדק. כן, אני חושבת שאנחנו כבר ממש כאילו גולשים פה, אנחנו בול? אוקיי, כן. התשובה
התגובה היא כזאת, אם נתקלת במחקר בוויינט ויש לך מה להגיד עליו, אנחנו נשמח אם תכתוב לנו את זה. לא הבאתי את זה, אנחנו נשמח אם תכתוב לנו את זה, אנחנו נשתמש בזה, אני מבטיחה. כי אני אומרת לנו, אבל אני בעצם אומרת לדון. להפיל עבודה על מישהו אחר, it's my specialty. האם יש מישהו שעוד לא שאל שאלה ויש לו שאלה? כן, אתה לא שאלת שאלה על הסתם. האם חברה גדולה נתפסה בזיוף של מחקר? אני, האמת היא שכרגע לא עולה לי רעיון לראש, כי ב... מה? סוכר? רק עכשיו. זיוף סיכוני סוכר, אלה קוקה קולה? לא, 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 לא. אתה מתכוון לחברת תרופות או שאתה מתכוון לחברה כלשהי, חברה מסחרית כלשהי? חברה מסחרית כלשהי, כן. חברות תרופות לא כי הן נמצאות תחת מיקרוסקופ, אבל הידע שלי בתחום מאוד מאוד מוגבל. מסיבה נורא פשוטה, יש לי המון דברים לעשות כמו מדעת ולהרים את מאורות ולכתוב ספרים וסטף, אז אני לא באמת עוקבת על זה עד הנקודה האחרונה. פולקסווגן. מה פולקסווגן? הם חברת תרופות עכשיו? לא מספרים את נורא בבית הזה. כן, עדו. איך זה יכול להיות שיש מחקרים שסותרים אחד את השני ומתפרסמים בעיתונות טובה? התשובה היא נורא פשוטה. את זוכרת את ה-X-Files? The truth is out there. אנחנו יודעים שיש איזושהי אמת, אנחנו עדיין מחפשים אותה. יש המון תחומים שלא ברורים לנו ולא מוכרים לנו. להגיד שעישון גורם לסרטן ריאה זה קל, זה ברור, זה אנחנו רואים בעיניים, אנחנו לא צריכים... ואין גם מחקרים מנוגדים. אבל יש כל מיני מחקרים למשל על המשמעות, איך בדיוק פעילות גופנית קשורה ל-well-being, ואיך מודדים את זה, ולמה מודדים את זה, כל מיני דברים כאלה שאנחנו לא יותר מודדים איך הם עובדים, ולכן בהחלט יכול להיות שיהיו מחקרים סותרים, עד שאנחנו נגיע לסוף למנגנון האמיתי, ואז אנחנו נתחיל להבין איך זה מוסבר. עכשיו, אם הייתי פיזיקאית, הייתי אומרת פה איזשהו מונח כמו אנטי חומר ופוזון היגס, אבל אני לא, אני לא אגיד את זה. אבל יש בהרבה מאוד תחומי מדע, פשוט עד שאנחנו מבינים איך דברים עובדים, אנחנו מגלים כל מיני דברים מכל מיני זוויות של הנושא, ולפעמים משהו שנראה כאילו סותר אחד את השני, בפועל לא סותר אחד את השני. בפועל הדברים הם כן נכונים, אם אנחנו מגיעים אליהם. פיין, שאלה אחרונה. כן. האם יכול להיות שבוויינט יש מחקרים טובים? וויינט צריכים קליקים. אם הם יכתבו הכל בסדר אנשים, אל תדאגו, זה יכניס משמעותית פחות קליקים מאשר ב-2012 סוף העולם יגיע. חזה האינקה. אוקיי, אז אני צריכה לעצור. אני רוצה להגיד קודם כל תודה לכם שבאתם. סגל אייקון, צוות אייקון, אם אתם רואים מישהו עם תג אדום או תג צהוב, תיגשו אליו, תגידו לו, תודה, תודה, היה אחלה פסטיבל, תודה. או שתכתבו אותם בפייסבוק, זה גם משמח אתם. חוץ מזה, מה? אפליקציה. או, באפליקציה, כן, זה משהו באפליקציה.